בואו נראה, המרובע ABCD הוא דלתון, AB שווה ל-AD, בואו נסמן את זה, מקווה שגם אתם מסמנים יחד איתי. AB יהיה שווה ל-AD, ויש לנו את BC ששווה ל-CD. רואה את זה. הנקודות E ו-F נמצאות על המשך האלכסון המשני BD משני צדדיו. נתון לי ש-BE שווה ל-DF. והוכח המרובע AECF הוא דלתון. אוקיי. אני חושב שיש לנו בסך הכל שתי חפיפות פשוטות. אני אתן לכם הזדמנות. תחשבו רגע, תעצרו את הסרטון, תראו אם יש לכם כיוון. תזכרו שכדי להוכיח שמרובע AECF הוא דלתון, אנחנו צריכים סך הכל להוכיח ש-AE שווה ל-AF, CE שווה ל-CF. נסו רגע, תראו אם אתם מסוגלים בכוחות עצמכם, ואם כן, תתחילו לפתור. אוקיי, בואו נתחיל. אני רואה שיש לנו כאן, קודם כל, משולש שווה שוקה עם ABD. ברור לי שזווית ABD שווה לזווית ADB, ובאופן דומד, ברור לי שזווית CBD שווה לזווית CDB. מיד לאחר מכן, ברור לי גם שהזוויות הצמודות להן שוות. ואז אנחנו רואים שיש לנו חפיפה בין משולש ABE לפי צלע זווית צלע, ו-ABE עם ADF, ובאופן דומה משולש CBE עם CDF. אם נראה לכם שעכשיו זה ברור, אתם מוזמנים לנסות לפתור בכוחות עצמכם, שיהיה לכם בהצלחה, ומי שצריך, תכף אני אפתור את זה יחד איתכם. אוקיי, בואו נתחיל. טענה ונימוק. אז אנחנו נעשה את זה בשלבים, יש לנו שלב א', אני אחפוף את שני המשולשים ABE ו-ADF בשלב א', ואני אוכיח ש-AE שווה ל-AF. אז לאט לאט, קודם כל אני רואה שזווית, אני אתחיל מהזווית ABD ששווה לזווית ADB, אלה זוויות בסיס שוות במשולש שווה שוקיים ABD. בסוגריים אני אכתוב על פי הנתון AB שווה ל-AD. ומכאן נובע שזווית הצמודה ל-ABD היא ABE. היא שווה לזווית ADF. אלה זוויות צמודות לזוויות שוות. אוקיי, אז יש לנו כאן זווית. עכשיו בואו נכתוב מסודר AB שווה ל-AD. זה היה נתון כמו שאמרנו. ו-BE שווה ל-DF, זה גם כן נתון. משלושת אלה יש לנו בעצם כאן חפיפה. משולש ABE ו-ADF.
ADF. על פי משפט חפיפה, צלע זווית צלע. אוקיי, ומכאן אני יכול לטעון ש AE שווה ל-AF. צלעות מתאימות במשולשים חופפים. אז יש לנו כאן תוצאת שלב א', בואו נראה. עכשיו בואו נפתור את, נעשה באופן דומה שלב ב', מי שרוצה עכשיו בכוחות עצמו, כדאי לו לעצור, ובדיוק אותם שלבים, רק עם המשולשים CBE ו-CDF. ממש לא קשה, כדאי לכם לנסות בכוחות עצמכם, לפני שאתם צופים בפתרון. אוקיי, אז קודם כל נתחיל מזה שזווית CBD, שווה לזווית CDB. אלה זוויות בסיס שוות במשולש שווה שוקיים. שימו לב, ממש אותו נימוק כמו שכתבתי קודם, זוויות בסיס שוות במשולש שווה שוקיים, רק שהפעם המשולש שווה שוקיים הוא זה משולש BCD. וגם כן נציין בסוגריים, על פי הנתון, BC שווה ל-CD. אוקיי, פה נוסיף גם כן משולש. אוקיי, עכשיו הזוויות הצמודות זה זווית CBE. ששווה לזווית CDF. זוויות צמודות לזוויות שוות. ומי שלא זוכר, הוא מוזמן לכתוב תמיד בסוגריים משלימות ל-180 מעלות. אז יש לנו כאן עכשיו זווית. ואפשר להתחיל את החפיפה. יש לנו BC ששווה ל-CD. נתון. ו-BE שווה ל-DF. גם כן נתון. אז יש לנו משולש CBE חופף ל-CDF. על פי משפט חפיפה, צלע זווית צלע. ומכאן נובע לנו ש CE שווה ל-CF. צלעות מתאימות במשולשים חופפים. זה תוצאת סעיף שלב ב' יותר נכון. ואני אוסיף כמו שהוספתי קודם את ההדגשות שזו זווית, צלע וזווית, וצלע סליחה. וזהו, מכאן אני יכול לטעון ש
מרובע AECF הוא דלתון. על פי הגדרת הדלתון, ומי שלא זוכר את ההגדרה, אז אני אכתוב את זה כאן באופן מסודר. על פי הגדרת הדלתון, מספיק אגב שתכתבו על פי הגדרת הדלתון, אבל כדי שנזכיר גם לכם וגם לי, מרובע המורכב משני משולשים, יותר נכון, משני משולשים אני אכתוב, שווי שוקיים, בעלי בסיס משותף, הוא דלתון. אוקיי, אני מקווה שהכל כאן מובן. אם למישהו יש שאלה, הוא מפספס משהו, הוא צריך תרגול נוסף, הוא מוזמן כמו תמיד לפנות אליי.